כל יום סרטון, מספר 10 כבר, וואו. היום בדרך כשנהגתי לאולם, חשבתי לעצמי על מחויבות. אתמול בלילה חזרתי מאוחר הביתה, יום חמישי זה יום ארוך אצלי, ויום שישי מתחיל מוקדם ונמשך עד הצהריים, ואז עד שאני מגיע הביתה בחזרה, כבר עוד מעט נכנסת שבת. אמרתי עצמי, מה, אבל מתי? מתי אני אספיק להקליט? וחשבתי על מחויבות, ואמרתי עצמי שאיזה כיף זה שאמרתי, הכרזתי בהתחלה כל יום סרטון. אם הייתי אומר מדי פעם סרטון, או אני רוצה ללמוד להקליט סרטונים, לא בטוח שהייתי מקליט כל יום. זה כמובן היה מפחית מהמחויבות שלי. וגם זה שהכרזתי את זה לפני כולם, ממש כזה במדיה החברתית, וסיפרתי לאנשים וזה, והם עכשיו מצפים לסרטון כל יום. זה כמובן מגדיל את המחויבות שלי. אז אם אתם רוצים לעצמכם משהו חדש, או רוצים לעזור למישהו שבאחריותכם, לאיזה בן משפחה, או למישהו שמתאמן אצלכם, הסיפור של הכרזה, קבל עם ועדה, כמו שאומרים, מאוד מאוד עוזר, ובטח אם הכותרת של ההכרזה היא אני עושה כל יום משהו, או אני עושה 6 פעמים בשבוע משהו, זה בטוח יכול לעזור. אז מקווה שתשתמשו בזה. נראה בשביל עצמי איך זה מתקדם הדבר הזה. כל יום סרטון.